תלמידות כיתתו של דניאל קובנר בתיכון אנה פרנק שבקיבוץ ססה בחרו להעמיד במרכז עבודתן את הקונפליקט שבו היה נתון בזמן השואה הפרטיזן והמשורר אבא קובנר, הסבא של מחנך כיתתן. קובנר התייסר על כך שבחר להצטרף לשורות הפרטיזנים ועזב את אמו בגטו לגורלה. אבא קובנר אישי מול ציבורי. היא אחת מ-70 עבודות שהיו סייעה של תוכנית ייחודית ועצמאית בהוראת היסטוריה לבגרות. התוכנית התקיימה בבית הספר זו השנה הרביעית, כאשר עיקר מאמציה כוונו לעורר סקרנות, חשיבה ולמידה יוצרת. במסגרת התהליך שפיתחו והובילו גילה רצ'בסקי ורותם הלפר, מורות ותיקות בבית הספר, נלמדו האירועים ההיסטוריים בנושא השואה, תוך בדיקת הביטוי המשתנה בכל פרק של משנתו של ויקטור פרנקל, כפי שמופיע בספרו "האדם מחפש משמעות". תורת הלוגותרפיה שפותחה לידי פרנקל, שהיה אסיר באושוויץ, עוסקת בדחפים העמוקים ביותר של האדם למצוא משמעות לתכלית חייו והעולם שבו הוא נמצא. הבנה זו היא הכוח שעשוי לעזור לו להתמודד עם סבל ומצוקה. בבית הספר שבו לומדים זה לצד זה, תלמידים מכל הדתות והמגזרים המייצגים את מארג החברה הישראלית, קיבל החיפוש אחר משמעות משנה תוקף. בכל העבודות נעשה מאמץ להתמודד עם סוגיות ודילמות מתקופת השואה. בכולן הופיעו סימני שאלה לצד ניסיון להציע פרשנות מעניינת ומקורית לסוגיות ומצבים שונים. ברוב העבודות נקרא חשיבה לעומק והתמצאות במרחב ההיסטורי, והיו עבודות שהציגו שינוי תפיסתי וערכי של ממש שעברו תלמידים.